בן זונה. יואו, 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 אלוהים ישמור. מה זה יעקב? מלא צבא פה, מה עושים? אימא'לה. מה שטויות? תראה מה זה. איך הוא נכנס? איך נתנו לו להיכנס? גם אני שאלתי איך הוא נכנס לפה. צילמת את הירי? כן. צילמתי הכל. שלח לי את זה, שלח לי את זה. שלח לי את זה, אחי. וואי וואי. כבר אני ראיתי את זה כמה פעמים. יראו בו, הרגו אותו לפחות. יראו את דודה שלו, אחי. זה שהרגו אותם, זה שדרס את החייל. איזה יופי, אחי. נראה, אני אומר עוד אחד, זצו חייל. יראו את דודה שלו. כן.